לפי הלכה, חייבים לא רק לקבל, אבל גם לאהוב את הגר, מישהו שעושה גיור. אבל הרבה שעשו גיור אומרים שזה לא ככה. הרבה אנשים לא מקבלים אותם, הרבה יהודים לא מקבלים אותם. למה לדעתך זה ככה? האמת שאין לי מושג, אני נפגשתי עם גיור אחד בחיים שלי והוא בן בית אצל ההורים שלי, אז אני לא יודעת מה הרגשתו, אבל אני יודעת שאותי חינכו לקבל, כאילו. שזה סיים כמו אדם יהודי. אוקיי. לפי הלכה, אתה חייב לאהוב את הגר, נכון? כן. אם מישהו עושה גיור, למה לא מתנהגים טוב כלפיו? מישהו שהוא עשה גיור שלח לי את זה. יש הבדל בין התורה לבין בני אדם. אוקיי. מה שהתורה מצווה, לא תמיד בני אדם מצליחים לקיים את זה. אוקיי. לכל אחד יש סטיגמות ובעיות אישיות, ומכיוון שהתורה מצווה אותנו לאהוב את הגר, אנחנו צריכים לאהוב אותו. אוקיי. והאמת שהתורה מצווה גם לאהוב בכלל, ואהבת לרעך כמוך. אוקיי. אבל יש סטיגמות לבני אדם, ולפעמים קשה להם להתגבר על זה, ולא צריך להגיד שזה בעיית התורה, אלא זה בעיית בני האדם, אותם יהודים שקשה להם להתעלות מעל עצמם, ובעצם זה גם כל הקשר לגזענות בכלל, לא רק לגר, בכלל. מה היית אומר למישהו שהוא לא טוב לגר, למישהו שעשה גיור? הייתי מוכיח אותו ואומר לו שצריך לאהוב את הגר, והפוך, אנחנו בעצמנו היינו גרים, כתוב, שהיינו גרים בארץ מצרים. מתן תורה זה היה גיור לכל עם ישראל בעצם. According to halakha, Jewish law, you must accept the convert and treat him well. זה מצווה לאהוב את הגר. אבל why isn't it sometimes people who are converts are not treated well? Why? Wow. The person who asked this is a convert. I'm not. So I can't relate. Naturally, sometimes it's difficult to us to respect the other. Okay. Because he's different, or his color is different, or his culture is different. So it's very natural that not always we can accept the other one, especially the people who are convert, and that's the main reason. Okay. Not because we don't know if he's a good person or not a good person, but it's difficult to get to accept the other one like us. Okay. Do you have an issue with converts? No. Okay. Now, if you have kids and they married someone who converted, would that be an issue? Would that be a problem? I don't think so. Okay. Let him get married. That's the first thing. Start by getting them out of the house. Exactly, yeah. לפי יהדות, לפי הלכה, חייבים לאהוב את הגר, מישהו שעושה גיור, נכון? ברור. למה, ולהתנהג אליהם טוב. אבל יש אלה שעושים גיור שאומרים שזה לא ככה, שהרבה אנשים לא יהיו טובים להם. ממש לא. לא? את לא אנחנו מסכימה? בעד המתגיירים, אנחנו אוהבים אותם, מקבלים אותם בברכה, בחיבוק, ואנחנו ממש בעד שאנשים יתגיירו. בשמחה רבה. נגיד שיש לכם ילדים שהם מתחתנים עם מישהו שהוא עשה גיור? בת אחי התחתנה עם מישהו שהוא גר, ואנחנו אוהבים אותו וקיבלנו אותו למשפחה, ויש להם כבר 4 ילדים והם חיים בשלום, והכל בסדר. לפי הלכה חייבים, יש מצווה לאהוב את הגר, נכון? שמעת על זה. יש הרבה גרים, אנשים שהתגיירו, שאומרים שהם לא מרגישים שמקבלים אותם. זה תלוי איך התהליך גיור נעשה. אוקיי. ויש בזה כל מיני דיונים בהלכה, אבל לרוב, רובם מי שהם באמת מתגיירים כהלכה, לפי ההלכה, הם נקראים יהודים, ואותם בדרך כלל אף אחד גם אפילו לא ישים לב שהם היו גרים. אף אחד לא ישים לב. אותם בני אדם. נגיד במשפחה שלך מישהו מתחתנת עם מישהו שהוא התגייר, אורתודוקסי. יש לי 2 אחים שהם נשואים לאוקראיניות, שהם עשו גיור לחומרה. זה לא בטוח שהם יהודיות, אבל עשו גיור לחומרה בשביל זה. וכולם מקבלים אותם. וכולם מקבלים אותם רגיל. יש אנשים שעשו גיור ליהדות.
חייבים לקבל אותם. יש הרבה אנשים שעשו גיור שאומרים שלא קיבלו אותם כל כך יפה. מה? גיור רפורמי או גיור אורתודוקסי? אורתודוקסי. אוקיי. אז מה אתה אומר על זה? אני חושב שצריך לקבל כל גר שעבר תהליך גיור כמו שצריך. כמו שצריך זה אורתודוקסי, נכון? נכון. נכון. כמו שצריך, אני חושב שבתורה כתוב שצריך לדאוג גם לגר וגם לאלמנה וגם אפילו לחיות, צריך לתת להם מנוח. אז כל גר הוא חשוב, זה טוב שיהיו גרים, זה טוב שייכנסו, שיגדילו את העם היהודי מה שנקרא, רק צריך לעשות את זה בצורה נכונה. העם היהודי או דם היהודי? העם היהודי. מסכות, קשה להבין. נגיד, יש לך ילדים? יש לי ילדים. נגיד שהם מתחתנים עם מישהי שעבר גיור אורתודוקסי. זה בסדר? מקובל? הם כבר התחתנו. נגיד, אבל נגיד שהיה מצב. אבל זה כאילו... אני חושב שקשה לעצור היום אנשים שאוהבים, זה קשה מאוד להילחם נגדם. אני מניח שהיינו עוברים על זה. לפי יהדות, לפי הלכה, חייבים לקבל את הגר, חייבים לאהוב את הגר, נכון? יש אנשים שעשו גיור שאומרים שזה לא היה ככה, אנשים לא קיבלו אותם, כמו שהיהודים לא קיבלו אותם. מה דעתך? אני חושב כמו הרבה דברים שהיום לא מובנים, זה עוד משהו שהוא לא מובן. אוקיי. זאת אומרת, היום הרבה דברים לא ברורים ולא הגיוניים. זה חלק מהדברים שלא הגיוניים, גם בנקודה הזאת. אם אתה מכיר מישהו, חבר שלך, שהוא לא מקבל מישהו גר, נגיד להתחתן עם הבת שלו או משהו כזה, מה אתה אומר? אני לא בעד, אני לא אוהב את זה. אני חושב שהגרים הם... התורה הזכירה כל כך הרבה פעמים לאהוב את הגר, אני חושב שזה לא במקום. לא במקום. לאהוב את הגר אולי כבן אדם, כפרט, אבל לא... לא, גר הוא יהודי, יש לו דין של יהודי. גר התגייר. שהתגייר. כן. אז הוא יהודי. אז הוא יהודי, אז הוא... יהודי לכל דבר. יש אנשים, הוא אומר, מאמריקה, ואומרים שיש אנשים אורתודוקסים, דתיים מאוד, שהם לא מקבלים אותו. אני לא יודע כמה זה נכון. שאלה איזה גיור הוא עבר. אורתודוקסי, כאילו רבנות. אין בעיה עם זה, אין שום בעיה. אוקיי, נגיד שזה הקונסרבטיבי או רפורמי, כמו שאתם שומעים על... זה כבר משהו אחר, לא, זה לא... פה אני מתנגד ממש. אז למה? להסביר לאנשים בחו"ל, כי הם לא מבינים. זה שורש, זה השורש של העם היהודי, זה המהות. אם אתה לא מתגייר כמו שצריך, אם בן אדם רוצה להתגייר ולא מתגייר כמו שצריך, הוא לא יהודי. הוא לא יהודי. נשים יושבות בעזרת נשים, גברים יושבים בחלק שלהם. אצל הרפורמים זה כולם ביחד. וזה לא מקובל לפי ההלכה ולפי כל מה ש... במסורת שלכם, אבל לא לפי המסורת שלהם. שלהם כן. איזה מסורת? מי? איזה מסורת? זה המצאות. אין מסורת. אין מסורת. יש מסורת אחת. 50 שנה, 100 שנה. יש דת אחת. יהדות זה 3,500 שנה. יש רק היהדות. גם... רפורמים אולי 50 שנה. אבל גם היהדות האורתודוקסית זה לא משהו... רק 3,500 שנה. אבל רגע, לפני 35 שנה גם גברים ונשים לא התפללו ביחד? לא? לפי הלכה חייבים לקבל את הגר, נכון? כן. מישהו שלח לי את זה, הוא התגייר בארצות הברית נראה לי, לא זוכר, והוא אומר שאנשים לא כל כך מקבלים אותו כיהודי. הקהילה. כיהודי. למה? למה ככה? לא ידוע לי שלא מקבלים אותו כל כך חזק. יש כל מיני שינויים כמו שמגיע למשל רוסי, לסין, יש כל מיני שינויים בהתנהלות הרגילה של... יש נורמות חברתיות, שיהדות שזה הם לא רגילים ולכן זה מקשה קצת על הזרימה. אבל מצד היהודי אין שום, אלא כתוב בתורה 36 פעמים אזהרות למי שפוגע, אפילו בקצת, בגר שהתקבל. התורה מזהירה מאוד מאוד חמור על זה. כמה אתה חושב שהקהילה, הרחוב, יודע לקיים את המצווה הזאת? כל אחד שחי את היהדות חזק, מקיים את זה. יש קשיים של נורמות חברתיות, שלפעמים אנשים לא תופסים מספיק את הקושי. אתה חושב שהרחוב מקיים את זה? הרחוב היהודי ודאי מקיים את זה. אתה מכיר אנשים פה שהתגיירו? אני לא מכיר אף גר בסביבה שלי. ומה הם חוזרים בתשובה?
חזים בתשובה ודאי צריכים לקבל, אבל גר בתורה יותר חמור, כי הוא מזכר, לא טענו את הגר בתורה 36 פעמים. מה אתה אומר על כל אני לא יודע אם זה רלוונטי, אבל מה אתה אומר על כל הסיפורים שרצים פה שם על חוזרים בתשובה שקיבלו יחס לא מכבד במיוחד, על זה שמקשים על ילדים שחוזרים בתשובה להתקבל לחיידרים פה או שם, כל מיני כאלה. הילדים זה מגיע לפעמים כי יש להם מושגים יותר פתוחים מאינטרנט ומקומות שאצלנו ילדים בכלל לא מכירים את זה. וההורים מפחדים שילמדו מושגים מילדים האחרים. אני לא יודע אם זה נכון, אבל זה פחד שקיים, שילד שומע כל מיני דברים שהוא בכלל לא מכיר מהבית שלו. כל מיני נושאים, ולכן מפחדים פשוט שתהיה שיחה בין הילדים. מה עלולה להיות הבעיה בזה שילד ידע מה זה כדורגל, או לא משנה, זה שהוא מושג? הבעיה לא כדורגל, הבעיה יותר עניינים של... יותר קשור ליחסים, דברים כאלה יותר. אינטרנט, שיש יותר מבע דמוקרטיה, כל מיני דברים של נשים, של גברים. זאת אומרת שיש דעות שהן פחות מקובלות. דעות שאצלנו זה לא נכנס, כי דעות ובפרט מראות ואפשרות להגיע למראות מסוימים, ילד רגיל בכלל לא מכיר את זה בכלל. זה לא בתוירס, זה לא בפרשה. מה? זה לא בתוירס, זה לא בפרשה. כן, ולכן מפחדים פשוט לחנך את הסיטואציה. אבל יש רבנים שאוחזים עדיין, שעם כל זה צריכים כן לקבל אותם. אני מכיר כמה כאלה. רב שטיימן. שטיימן ככה, גם מהעם שלו מוחץ ככה, יש כאלה, אבל דעות. אבל ברור שביחס אחד כלפי בין אדם לחברו, צריכים להביא להם כבוד. נאמר על זה, ואהבת לרעך כמוך, באופן מלא, בדיוק כמו יהודי חרדי במקום. אין הבדל בכלל את ההיסטוריה שלו. כתוב יש גם איסור הונאת דברים, כתוב בתורה מפורש, אסור להזכיר לגר ולא חוזר בתשובה את מעשיו הראשונים. זה איסור מהתורה, איסור דאורייתא. זאת שלא לעשות להם לא נעים. לא לעשות להם נעים, זה איסור גמור, זה עם הדוגמה כתוב, שלא להזכיר לגר ולא חוזר בתשובה את ההיסטוריה שלהם. הביא להם את כל תחושה של להרגיש ספונטני. Guys, if you want to see more videos like these, please donate. I accept baked goods, free trips to Bora Bora, anything.